לדבר על אחת מהטעויות הכי מרכזיות, או אחת מהטעויות הכי מרכזיות שיש לאנשים בתהליך שבו הם מחפשים את האושר. וכאשר אני אומר שזו טעות בדרך שבה אנשים מחפשים את האושר, כמובן שהטעות הזאת באה לידי ביטוי בעוד שאר תחומים בחיים, אבל היא באה לידי ביטוי גם בשלבים שבהם האדם מחפש את האושר. והטעות היא בעצם הטעות שאנשים מחפשים לסבך את עצמם בחינם. מה זאת אומרת מחפשים לסבך את עצמם בחינם? הכוונה היא שהרבה מאוד פעמים יש לאדם פתרונות פשוטים, והאדם במקום לבחור בפתרון הפשוט, הוא מזלזל בפתרון הפשוט ומנסה למצוא דברים מסובכים. ומי שיתבונן לסביבו יראה שיש יותר ויותר מקרים של אנשים שיש להם פתרון פשוט מול העיניים, אבל הם מזלזלים בפתרון הפשוט הזה בגלל שזה נראה להם פשוט מדי, וזה לא נראה להם אמין, לא נראה להם מה שנקרא יותר טוב, טוב מדי מכדי להיות אמיתי. הדבר כמובן אפילו בתחום המחירות רואים אותו, שכאשר יש מוצר שהוא זול מדי, הרבה פעמים אנשים לא קונים אותו משום שהמוצר הזה זול מדי. ואם הוא זול מדי, אז אולי אנשים חושבים, אולי יש במוצר הזה איזה דפקט, אולי יש בו איזה פגם, ואז הרבה פעמים מה שעושים זה פשוט מעלים את המחיר של המוצר, ואנשים בגלל שאלו את המחיר של המוצר, אם אם המוצר הזה כל כך יקר, כנראה שהוא כל כך טוב. למרות שכמובן זה רק דמיונות של אנשים שבמקום לבדוק את המוצר אם הוא טוב או לא, הם מניחים כל מיני הנחות לפי המחיר של המוצר. למרות ששם יש איזה היגיון, אבל אף על פי כן, הרעיון הוא שבן אדם תמיד צריך להיות ענייני, ולא להסתכל לפי המעטפת החיצונית של המחיר, ובמקרה שלנו של רמת הקושי. וכאשר אנחנו מדברים על הנושא של חיפוש האושר, העניין הוא שלהיות מאושר, שזה נשמע הדבר הכי קשה בעולם, כי אם ניקח את כל המשימות בעולם, המשימה הקשה ביותר בעולם זה להיות מאושר. וכשאני אומר שהמשימה הקשה ביותר זה להיות מאושר, אני כמובן שאני לא מדבר על האושר של מה שנקרא אושר. כי יש הרבה אנשים שחושבים, כן, אם אני אלך למסעדה, אם אני אעשה את זה, אם אני אעשה את זה, אני אהיה מאושר. אבל זה כמובן שזה לא נקרא בכלל אושר. זה נקרא סבל, כי אנשים, האושר, כל הנאה והנאה שיש לאדם, זה בעצם סוג של הזיקים שהוא שם לעצמו על הידיים. הוא גורם לכך שהאושר שלו יהיה תלוי בכל מיני דברים חיצוניים. אבל לצורך העניין, נדבר על אושר אמיתי, שזה מצב של אושר בשלמות, שהאדם כל כך מאושר עד כדי כך שהוא לא מחפש להרגיש יותר טוב, ועד כדי כך שהאושר לא מעניין אותו בכלל. והדבר הזה לכאורה הוא הדבר הכי קשה בעולם. למה הכי קשה בעולם? כי כל בני האדם בעולם כל הזמן רודפים אחרי הזנב של עצמם, ואף אחד בעולם אף פעם לא מצליח להביא את עצמו למצב שבו הוא לא ירצה משהו יותר טוב. אף אחד לא מצליח להביא את עצמו למצב כזה. תמיד אדם רוצה משהו יותר טוב, תמיד יש לאדם רצון עצמי, ולכאורה זאת המשימה הכי קשה בעולם. וכמובן שאם אנחנו נעמיק, אנחנו נראה שיש פה עוד איזה עומק למה זה המשימה הכי קשה בעולם, כי גם יש פה ענייני, כל מיני עניינים של פרדוקסים, כי זה כביכול נגד השכל של האדם, כי עצם זה שהאדם קיים זה עצמו גורם לכך שיהיה לאדם רצון, ואם יש לך רצון אז תמיד תרגיש תחושה של חסר, ובעצם כדי שהאדם לא ירגיש תחושה של חסר, לשם כך האדם צריך לא להיות קיים. וזה כמובן דבר פרדוקסלי, כי איך אתה גם יכול להיות קיים ולהיות מאושר, ואף על פי כן לחוות את המציאות כאילו אתה לא קיים בכלל, שזה כמובן יש כאן איזה פרדוקס, ולכן זאת המשימה הכי קשה בעולם. ואף על פי כן, יותר מפעם אחת הסברתי שהפתרון למשימה הכי קשה בעולם הוא גם הפתרון הכי קל בעולם. מה זאת אומרת הפתרון הכי קל בעולם? העניין הוא שכל דבר ודבר בעולם, כדי להשיג אותו, לשם כך צריך לשנות את המציאות. לדוגמה, בן אדם רעב, הגוף שלו מתחיל להיות חלש, הוא צריך לאכול משהו כדי שהגוף שלו לא יהיה חלש. זאת אומרת, הוא צריך לעשות שינוי חיצוני בעולם כדי להשיג את המטרה שלו. בן אדם רוצה להרוויח כסף, הוא צריך לעבוד חודש אליהם. בן אדם רוצה משהו מסוים, הוא צריך לעשות פעולות כאלה ואחרות. זאת אומרת, כל דבר ודבר בעולם, כל מטרה ומטרה שהאדם רוצה להשיג אותה, לשם כך הוא צריך לעשות שינויים. עכשיו, השינויים הכי קשים הם שינויים מעשיים. אתה צריך לעשות פעולות, לעשות פעולה זה הדבר הכי קשה. מה הדבר שיותר קל מאשר לעשות פעולה? לחשוב. אז אתה לא צריך לעשות שום דבר, זה לא לך כסף, אתה לא צריך לנסוע לשום מקום, אתה לא צריך, זה לא דורש ממך זמן, כלום. רק תחשוב בצורה מסוימת. אבל אף על פי כן, גם שינוי מחשבתי, גם הוא מאוד קשה. ויש כאלה שיגידו שהוא אפילו יותר קשה מאשר שינוי מעשי. יש כאלה שיגידו, תראה, הרבה יותר קל לעבוד חודש שלם או שנה שלמה או 10 שנים מאשר לשנות את צורת המחשבה. ובעצם מה שזה אומר, שגם שינוי מחשבתי הוא קשה וגם שינוי מעשי הוא קשה. יחד עם זאת,
יש דבר אחד בעולם שהוא כרוך באפס אחוזי מאמץ. הוא כרוך רק ורק בזה שאדם ירצה ויעשה את זה. אין פה שום עניין של מאמץ. מה מדובר? מדובר על כך שהאדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. זה הכל, רק תהיה אמיתי עם עצמך. אתה רגיל לעשות משהו מסוים, תמשיך לעשות אותו. לא בא לך לעשות משהו מסוים, אל תעשה אותו. אתה רגיל לכעוס, תכעס. אתה רגיל לא לכעוס, אל תכעס. אתה רגיל לחשוב חשיבה חיובית, תחשוב חשיבה חיובית. אתה רגיל לחשוב חשיבה שיעית, תחשוב חשיבה שיעית. אתה לא צריך ללחם עם עצמך בשום דבר. מה בא לך לעשות? אל תשנה שום דבר ממה שאתה עושה. אתה לא צריך לשנות כלום. מה שאתה עושה, תשאיר את זה כרגע איך שזה. אין לזה שום משמעות. בעתיד, אם תבין את איך עובד העולם, בסוף ממילא כנראה כבר תשנה דברים בהתנהגות שלך. אבל הרעיון הוא שיש דבר אחד שהוא הדבר הכי קל בעולם, והוא להיות אמיתי עם עצמך. מה זאת אומרת להיות אמיתי עם עצמך? פירושו להיות כנה עם עצמך. דיין, או לדוגמה, אם קורה איזה משהו והדבר הזה טוב לך, תגיד טוב לי. מה זאת אומרת? כל אחד כשטוב לו אומר טוב לי. יש הרבה מקרים בעולם, לדוגמה, שבן אדם טוב לו, הוא מרוצה, אבל אנשים אמרו לו שהדבר הזה לא טוב. אז הוא אומר, לא, הדבר הזה לא טוב לי. סליחה, הדבר הזה טוב לך או לא טוב לך? הדבר הזה טוב לך. עכשיו תגיד את האמת, תגיד, הדבר הזה טוב לי, אבל אני אומר שהוא לא טוב, כי אמרו לי שהוא לא טוב. כי אנשים אחרים מנסים לשכנע אותי שהדבר הזה לא טוב, תהיה אמיתי. וכמובן, גם להפך. בן אדם עושה משהו מסוים, אתה לא מרוצה ממה שאתה עושה? אתה לא מאושר בעבודה? תגיד, אני לא מאושר בעבודה. זה הכל. אל תעשה שום, אתה לא צריך לעזוב את העבודה, אתה לא צריך להתפטר מהעבודה, אתה לא צריך להתגרש, אתה לא צריך להתחתן, לא צריך כלום. מה שאתה צריך זה להיות אמיתי עם עצמך, להגיד, לא טוב לי איפה שאני נמצא. לא טוב לי. עכשיו, אתה חושב שיש, אתה רוצה לשנות את המצב? אם לא, תגיד, האמת היא שאני לא רוצה. אם כן, תגיד, האמת היא שאני כן רוצה. אם אין לך מושג מה אתה רוצה, תגיד, האמת היא שאני לא יודע מה אני רוצה. העניין הוא שבן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, ואמיתי פירושו בסך הכל להסתכל על הדברים איך שהם, ולא ליפות אותם ולא לחייר אותם. תסתכל למציאות בעיניים. אם יש משהו שאתה יודע אותו בוודאות, תגיד אני יודע אותו בוודאות. יש משהו שאתה יודע אותו ב-10%, תגיד אני יודע אותו ב-10%. יש משהו שאתה מאמין בו, תגיד אני מאמין בו. אל תיקח משהו שאתה מאמין בו ותגיד אני יודע אותו בוודאות, ואל תיקח משהו שאתה יודע אותו בוודאות ותגיד כן, אני לא באמת יודע אותו, אני רק מאמין בו. אל תהפוך את היוצרות, תהיה אמיתי עם עצמך. הדבר הזה כמובן, או לדוגמה, נגיד, יש משהו שאתה לא יודע אותו? תגיד אני לא יודע אותו. הטעות של האנשים זה שהם פשוט מפחדים. הם מפחדים להודות שהם לא יודעים. הם הופכים את כל העולמות. הוא מפחד להגיד שהוא לא יודע, הוא מפחד להגיד שהוא רוצה ואין לו פתרון, הוא מפחד להגיד שרע לו. עכשיו, לכאורה, ובעצם מה שאני בא לומר, אני בא לומר, כל בן אדם ובן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. אם תהיה אמיתי עם עצמך, האמת עצמה תכניס אותך לשקט נפשי, שיהיה לך פרפקט עם החיים. פרפקט, לא צריך כלום, לא משנה מה אתה עושה, לא משנה מה אתה חושב, לא משנה מה אתה מאמין ומה אתה לא מאמין. תהיה אמיתי עם עצמך, תרגיש טוב ושלמות. וכשתהיה אמיתי עם עצמך בשלמות, ממילא גם תשיג את המשימה הגדולה ביותר. זאת אומרת, המשימה הגדולה ביותר, הדבר הגדול ביותר, העושר המוחלט, שבן אדם מרגיש כל כך טוב עד כדי כך שהוא לא רוצה להרגיש יותר טוב, ושהאדם לא מפחד להרגיש רע, זה תלוי בדבר הפשוט ביותר בעולם. הדבר הפשוט ביותר בעולם הוא תהיה אמיתי, תהיה כנה עם עצמך. עכשיו, לכאורה יגיד הבן אדם, אבל זה מאוד מלחיץ שאני אהיה אמיתי עם עצמי, אבל זה מאוד מפחיד להיות אמיתי עם עצמי. אם אני אהיה אמיתי עם עצמי, אני אגיד שאני לא בסדר, ואני לא רוצה להרגיש פחדים, אני לא רוצה להרגיש ספקות, לא רוצה להרגיש תסכול. אז מה עושים במקרה כזה? למה אתה אומר שזה כל כך קל? התשובה היא פשוטה. תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף. זאת אומרת, תגיד לעצמך, האמת היא שאני רוצה להיות אמיתי. האמת היא שקשה לי להיות אמיתי. ולמה קשה לי להיות אמיתי? תגיד את האמת. קשה לי להיות אמיתי כי אני מפחד להרגיש רע. תגיד את האמת. אל תדאג. תגיד את האמת. ואל תיתן לאף אחד לעבוד עליך, ואל תאמין לאף אחד בשום דבר, אפילו לא לעצמך. זאת אומרת, אם יש משהו שמפחיד אותך, תגיד, האמת היא שזה מפחיד אותי, אבל גם תחפש את האמת. האם הדבר הזה באמת צריך להפחיד אותי? אל תפחד ללכת על האמת עד הסוף. כל פעם שאתה מסתבך באיזה משהו, שיש לך איזה שאלה, איזה בעיה, תצמד לאמת. מה האמת? יפה, זאת האמת, בזה נגמר הדיון. והטעות, ועכשיו נחזור להתחלת השיחה, הטעות הבסיסית של אנשים זה שהם כמו חמורים ומללים כמובן, מחפשים מה לעשות, מה לעשות, מה לעשות, ומחפשים פתרונות קשים. ובן אדם צריך, מה שבעצם אני מחדש זה שבן אדם צריך לדעת שהפתרון הבעיה הקשה ביותר הוא גם הפשוט ביותר. כל מה שאדם צריך לעשות זה להיות אמיתי עם עצמו,
ולא צריך לזלזל בפתרון הפשוט ביותר, כי הפתרון הפשוט ביותר הוא גם הטוב ביותר. בסך הכל, תהיה אמיתי עם עצמך, והמציאות תהיה אמיתית איתך, ואחרי שתסתכל למציאות בעיניים, ממש תסתכל עין בעין על המציאות, הדבר הזה בעצמו יגרום לך להרגיש איתה פרפקט, בצורה מושלמת, שלא יחסר לך שום דבר, ושיהיה לכולם המשך יום, שמשיגים בו את הדברים הכי קשים, בצורה הפשוטה ביותר שהיא על ידי האמת.